זה היה בזבוז זמן מוחלט. מה קרה? עברתי עם עגליי בכל הקיבוץ, אפילו נכנסתי לבית של אלנה. ולא מצאת שום דבר? הוא שולח הודעה על זיהוי שאריות של קרינה קדברית, כלומר מקום שהייתה בו קדברה. אבל אם ממש מעבירים אותו על קדברה אמיתית, הוא מהבהב ומודיע שנמצאה קדברה. אז מה קרה בבית של אלנה? הגלה הראה שהוא מזהה שאריות של קרינה, כלומר שהייתה שם קדברה בבית. אבל כשהעברתי אותו בסתר על אלנה, הוא לא הבהב. מה שאומר שהקדברה האמיתית היא לילה. כנראה. אז ברגע שתוכל, אני רוצה שתתחיל להסתובב לידיים גלאי פתוח.